כאן. ניקו, כל אין לא לשכוח. כולם השכחו לי פה. אני אשכח. אז יכול לך לכם מעריכה. בסדר, אתה כבר אומר שהוא אוהב את מה שהוא רואה. כן, נמשכים. יופי. אחלה. אולי חוט מהסטאז' של השיקה, אנחנו לא צריכים לחבר את השוט. כן, גם אצלנו, אצלנו של הדקירה. לנו אין גם את השוטים של המסדם. ואני לא מוצאת סאונדים של אמבולנס. סיין, מגל מי אני עובד? שום דבר לא מתחבר. כלום! כלום! חסה! יפה, רגע, לא עכשיו. אין לי כוח לה. חסה, חסה חני. חצי מהזמן שילה לחצה על הרקורד. הכל הזמן שומעים את רז שחלו. ושחלו! שחלו! בכלל שם לב לעיצוב הפריים. ועכשיו אני צריכה לתקן את הסרט. ואני לא יכולה, אני כבר לא יכולה. טוב. שום דבר לא מתחבר לי, אלא? כלום לא מתחבר לי. אני לא יודע מה לעשות. די. תקשיבו, אז לא מתחבר את זה. אתם יודעים מה מתחבר את זה? לא מתחבר! לא מתחבר! זהו, הבנתם? הוא נכנס ועושה לחבר את זה. בדיוק. עוד פעם, מה הקטע הכל גם? אתם הכי טובים. קדימה, טוב, בגלל שאתם ארוכים, כמובן. קדימה. הם מחברים את כל מה שאתה עושה. אתה מדבר, אתה יודע מה הולך אצלנו? כל הסאונד של הסרט נשמע כמו איזה דיבוב של סרט פורנו עלוב. בר הזה היה כל כך עסוק במימון השחקנים, שבכלל שם לב לעיצוב הפריים. ועכשיו אני צריכה לתקן את זה. ואני לא יכולה, אני כבר לא יכולה. כלום לא מתחבר, כלום, כלום. כלום לא מתחבר! ותרבות הצריכה הקפיטליסטית ולהראות איך הציבור הישראלי המושתת על ערכי הדמוקרטיה הסוציאליסטית לא מקבל את העולים החדשים ובכל... ובמקום זאת שואב אליו את האמריקניזציה. אמריקנה? כן, אתה צודק, אולי זה לא רעיון טוב. אולי במקום זה אני אדבר על הדמוקרטיה והקרע הסוציו-אקונומי בין האשכנזים לספרדים. סוציומן, אתה דפוק? רוצה כפה? טוב, נראה לי שאני אעבוד על זה לבד. מה, רגע, אבל כאילו, קראתי את הסינופסיס שלך, וכאילו, אתה יודע, משהו עזוי, נשמע כמו איזה תסריט הוליוודי, איזה בחור שמסתבך פה ושם. איך הגעת לזה? אתה דפוק. הדמות בסרט זה אני. מה? חשבתי שטל מידר משחק עליו. לא, היה מטומטם, מה אתה לא מבין? זה רעיון. לא, כאילו... תראה, יש לי בעיה אחת. אז כן, אני כתבתי אותה, זה. יכול לקבל השראה בכל מקום. בטח. קיצר, אז תראה, אני חשבתי שאני רוצה לדבר על האמריקניזציה ותרבות הצריכה הקפיטליסטית, ולהראות איך הציבור הישראלי המושתת על ערכי הדמוקרטיה הסוציאליסטית לא מקבל את העולים החדשים, ובמקום זאת שואב אליו את האמריקניזציה. מה? אמריקן מה? אתה צודק, אני בטח צריך לכתוב על הקרע הסוציו-אקונומי בין האשכנזים לספרדים. לא, אתה צריך לדבר נורמלי, מה זה סוציו-אקונומי? טוב, נראה לי שאני אכתוב את זה לבד. תודה. קיצר, דבר איתי על התסריט שלך, כי קראתי את הסינופסיס, ולא יודע, זה נשמע כמו איזה תסריט הזוי מהוליווד, כאילו, איך זה הגעת לרעיון הזה? אתה נפוג, אני אלף בסיפור, זה אני. מה אתה? חשבתי שטל מי יודע לחמש. לא היה מטומטם, הדמות בסיפור, טובה עליי. ידיד קטן, תפסתי ידים כמוך, תפסתי לי את הראש. יואו, זה חזק, זה חזק. ביי, טל. מה לא, מה זה תגור? מה עושה? ביי, טל. טאטאם, טאטאם, טאטאם. דין, עוד פעם, תלחץ לי. אני לא יכולה לעשות את זה. שנייה. לא חשוב, זה מצוין. ג'אן, אתה פשוט לא מבין מה קרה לי עכשיו. עשיתי חזרה עם השחקן שלי?
אתה יודע, זה שגם אליי לא נורטון. קיצר, הוא כל כך תותח, עשינו סימולציה של הדקירה, והוא כל כך נסחף לתפקיד, שהוא בטעות דקר אותי עם הסכין, אבל אתה יודע, זה סכין קינוחים, זה לא חדר כל כך עמוק. אבל אתה יודע איך אני רוצה, אבל אתה יודע, זה הכל בשביל הסרט. אך, איך בא לי שהוא יגיע לירושלים? אל תדאג, הסרט שלך גם טוב. שמע, פשוט לנו יש תסריט עם עומק ועם קצב מרשים ש... מה, אתה נעלם? יש לך אחלה סרט. כאילו, שמע, לנו יש מפיקת התחיל שהשיגה לנו ספונסרים ואוכל לכל יום. כל יום אוכל אחר, אתה מבין את זה? לא חשוב. דן, למה אתה שותק? מה איך אני בסרט שלך? וואי, תקשיב, בא, שנייה אחת, אוקיי? תחכה פה, אני כבר חוזר. לאן אתה הולך? אל תזוז, אני כבר חוזר. בוא לפה! תם? מה קרה? מילי אומרת שאני צריכה לביים עכשיו את הסרט של רז. מה? בילי! איפה הוא? עכשיו אני גאה וואלה עכשיו פורנו 2-1 אקשן. אתה מדבר? אתה יודע מה הולך אצלנו? כל הסרט של הסרט נשמע כמו איזה... סרט כמו דיבוב של סרט פורנו. טוב, באמת? טוב, מה זה משנה, גם ככה כולם מעדיפים בסוף את הפספוסים. אם לא ישמעו אותו בערב, הטקסט הזה עובר אלייך. בסדר?